ערב שבת פרשת שמות, השיעור היום לרפואת מלכה בת מינה לאתאוס, ברכה בת מינה לאתאוס, מרים בת מינה לאתאוס, שמעון בת מינה לאתאוס, מרים בת רחל, משה ניסים בן רחל, רחל בת סעדה, ג'יזל בת סעדה, איילה בת סעדה, וכל חולי עמו ישראל, יהודה בן מינה בן מיכה חנה דבורה, משה בן מיכה חנה דבורה. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. פרשה מתחילה, דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא מונה את בני ישראל. אחר כך כתוב, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. ואז הוא אמר, תאבה נדחק מלו, פן ירבה והיה כי תקרא למלחמה ונוסף גמו על סנונו ונחבנו ויעלה מלארץ. החליטו כל הבן הילוד הירות השליחו וכל הבת תחיון. ואז דווקא את משה רבנו שהם רצו להרוג, מה מסתבר? משה רבנו איפה גדל? דווקא בבית של פרעה. זה מה שדרכי הקדוש ברוך הוא. ואז וימות מלך חדש על מצרים, והנחו בני ישראל מן עבודה קשה. תמיד הרבי שלי בכיתה הזין שאל, למה שמת מלך מצרים, למה נהנחו בני ישראל מהעבודה הקשה? דווקא צריך להיות רגוע. אז רש"י מסביר על המקום, שבעצם נרגעו, עכשיו יש להם זמן להתפלל. עד עכשיו לא היה להם אפילו זמן להתפלל, כי אמר, תכבד עליהם, כמו שהיה עבודה מאוד כבדה. אבל הרבי שלי בכיתה זין אמר שתמיד לא הבינו החוקרים איך בנו על כל מלך שמת, היו בונים פירמידה. היו קוברים אותו ביחד עם כל הזהב וכל הכסף שלו. עד עכשיו, ויקו, וברגע שמת מלך מצרים, למה נהלכו? כי היה להם עוד פירמידה לבנות. ואז משה רבנו הרג את המצרי, למחרת ראה שתי עברים ניצים, ויאמר לרשע למה תקרעך, הלשין עליו לפרעה, משה היה חייב לברוח, הלך ליתרו, ואז אצל יתרו התחתן עם הבת שלו, ונהיה רועה צאן, וראה את הסנה, ואז וירא את הסנה, ואז אמר אסור ענה ויראה. אגב, בכנס רבנים שהיינו השבוע, אז קם איזה אחד, הרב של קוסטה ריקה, ואמר, למה כתוב ויער ואסור עליו ויראה? צריך להתבונן כל הזמן. הרבה אנשים רואים הרבה דברים ולא משפיע עליהם שום דבר. אבל מי משפיע עליו? מי שמסתכל עוד פעם, עוד מבט. צריך את ההתבוננות הזאת. ואז בא הקדוש ברוך הוא ואמר תוציא את בני ישראל. נתן לו התות, מה? את המטה, נתן לו את הצרה. אתה אמר למשה רבנו, יש, מה זה בידך? אגב, הגימטריה של מה זה? מם, זין, היי. זה 52. 52 זה כמניין בן. מה זה בידך? תביד את הבן, שמור ביד. והשליחהו, זורק אותו, והנה יצא נחש. הרים אותו, חזר בחזרה. אבל איפה צריך להחזיק את הילדים? צריך להתפוס אותם מהזנב. כאילו, אבל לא לתפוס אותם מהגרון. תפוס אותם מהזנב, לכוון אותם איך שללכת. בא כשמשה רבנו אמר, והם לא יאמינו בי, זה קדוש ברוך הוא אמר, תכניס את היד שלך לתוך ה... לא ישמעו לי, תכניס את היד שלך בתוך חלקך, יצא והנה מצורע כשלג, למה? דיבר לשון הרע על עם ישראל, נהיה מצורע. אומר הקדוש ברוך הוא, ואם לא יאמינו גם לכל האותות האלה, תן להם עוד אות אחד, ואז תיקח את המים אשר ביאור, תשפוך את זה ליבשה, וייצא דם. כמובן, משה ידבר ואהרון יענינו בקול, אהרון הוא המתורגמן, ואז משה ואהרון הגיע לפני פרעה. אוקיי? הגיעו לפני פרעה, פרעה שואל אותם, מה רוצים? זה תשחרר את עם ישראל, שלח את אביו. אז הוא אומר, חבר'ה, מה אתם הדוברים שלהם? מה הם אומרים? הם גם רוצים להשתחרר. מה אתה אומר? הם גם רוצים להשתחרר. יש להם בכלל זמן לחשוב? תכבד העבודה על האנשים. עד עכשיו נתנו להם את התבן כדי שיעשו את הלבנים. עכשיו גם תבן לא יקבלו. ואז, דבר יום ביומו, ואז מיד אחרי זה, עם ישראל, עם ישראל התחילו לעבוד כמו שצריך, הרבה יותר חמור, ויפץ העם בכל עת מצרים לקושש כך לתבן, והנוסים, ויבואו את שאותו בני ישראל. משה רבנו אמר, ריבונו של עולם, מאז שדיברת איתי רק יותנה יותר גרוע. ויאמר השם למשה, אתה תראה אשר יעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם. וביד חזקה יגרשם מארצו. הגאולה לפעמים הגיעה מהמקום הכי קשה.
לומדים את זה מהפסוק, כי הנה החושך יכסה ארץ, וערפל ללאומים, ועלייך יזרח השם. לפני הבוקר, זה הלילה הכי חשוך. יש הכי הרבה חושך, ואז מתחיל הבוקר. אותו דבר, לפני הגאולה, הגיע הקושי האחרון, ואז בעזרת השם אנחנו נגרד בעזרת השם במירה ואמנו. אמן. רבותיי, אני רוצה להגיד משהו על הפרשה שלנו. דבר ראשון, ספר שמות בכללותו. גמרנו עכשיו ספר בראשית, ובספר בראשית לא ראינו כתוב ניסים. כמובן יש רמז ניסים. אברהם אבינו ואור כשדים, שנמרוד זרק אותו לכבשן האש, רואים את זה ממילה אור כשדים. לגבי אליעזר עבד אברהם, היום יצאתי והיום באתי, ויבוא היום מעיינה, מסביר הזה רש"י מביא את המדרש, היום יצאתי, היום באתי, אבל לא כתוב שקפצה לו הדרך. ולמה לא כתוב? יעקב אבינו, לגבי יעקב אבינו ששקעה לו החמה באמצע הדרך, המלאך שהיכה את פרעה, וגם כן שהיכה את פרעה כשהוא חטף את שרה. עוד הרבה דברים אנחנו ראינו בפרשה של השבוע הזה, בעצם כל מיני ניסים שקרו, אבל בספר בראשית לא כתוב את זה בפירוש. כאילו זה לא עיקר הספר. השקר כאן אצלנו, אתה רואה שכתוב בפירוש את כל האותות, את כל המופתים, 10 מכות, עמוד האש, עמוד הענן שיצאו במצרים, קריאת ים סוף, מן, סלב, מלחמת עמלק, והיה כאשר הרים משה את ידו וגבר ישראל, וכשהניח ידו וגבר עמלק. רואים ככה ניסים, ככה ברורים וגלויים? למה הניסים שבספר בראשית לא כל כך ברורים? מה שכן, הניסים שבספר שמות ברורים לחלוטין. אלא, היסוד כאן זה משהו לא נורמלי. האבות לא צריכים את הניסים, או לא, אצלהם זה לא ראייה שהקדוש ברוך הוא נמצא. אלה הם אמונה חזקה, הניסים זה לא חלק חשוב מהיסוד של האמונה של האבות הקדושים. אצל הבנים היה להם אמונה קצת פחות. לכן היו צריכים לתת להם ניסים, במיוחד בארץ מצרים, שרצו, שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת את יסודות האמונה, השליחה פרטית, שהקדוש ברוך הוא משגיח, מרום משגיח על כל מקום ומקום. כאן הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת שהניסים יהיו גלויים לחלוטין, ושזה יהיה ברור מתוך ספר שמות, זה בעצם ספר שמות, זה ספר האמונה. אגב, דיברנו על זה כמה פעמים לגבי היו כמה מלכי ישראל, אבל אני אתחיל מהראשון, אני אלך מהראשון לאחרון. דוד המלך נאמר עליו, ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. מה הוא אמר? ריבונו שלנו, אני רודף אחריהם עד הסוף. חזקיהו המלך היה הצד השני של השכלה, אמר ריבונו של עולם, אני לא איש מלחמות. אתה, אני הולך לישון, ואתה תהרוג את חיל סנחריב, ריבונו של עולם. מה, חזקיהו היה לו אמונה יותר גדולה מדוד המלך? כל מה שהיה קיבל חזקיהו זה קיבל את זה מדוד המלך. אלא בעצם חזקיהו המלך לא היה לו אמונה חזקה יותר כמו דוד. רק מה? דוד המלך ידע, אני יכול לרדוף את האויב, להשיג אותם, לחלות אותם, ואני יודע שהכל משמיים. אתה יודע, יש כאלה. אבל אצל חזקיהו אמר, לא. אם אני הייתי רודף אחריהם והורג אותם, הייתי מרגיש, בעזרת השם בצהל, אתה יודע, הייתי מרגיש, לא, זה לא אני, זה אני עשיתי משהו. בן אדם שעושה בידיים שלו, באופן אוטומטי, גם כשהוא מדבר אמונה, הוא מרגיש כוחי בעוצם ידי. צריך בן אדם עם אמונה חזקה, עם דבקות בבורא יתברך, כדי שהוא ידע שגם כשהוא הולך ורודף אחרי האויב והורג אותם, שזה באמת, זה הקדוש ברוך הוא בלבד, וזה היה המעלה של דוד המלך. ברוך אתה. אוקיי, ואלה שמות הבאים מישראימה את יעקב איש וביתו באו. אומר תרגום אונקלוס, או כמו שהאמריקאים קוראים לו אנקל לואיס. אומר התרגום, עלו למצרים. אומר רש"י, ואלה שמות בני ישראל דעלו למצרים. תרגום יונתן בן עוזיאל אומר, דעלו למצרים. סליחה, אני לא מבין. איך יכול להיות דבר כזה ש... למצרים נקרא עלייה? הרי בבראשית כתוב וירדו אחי יוסף ממצרים. אומר רש"י, מכאן שמארץ ישראל גבוה מכל העולם, ואתה יורד למצרים. אותו דבר במרגלים כתוב עלו זה בהר. מה זה עלו זה בהר? ממצרים תעלו לכיוון ארץ ישראל. אותו דבר כתוב בקידושין סמכתת עמוד א', כתוב הגמרא אומרת שמה שארץ ישראל גבוהה מכל הארצות.
אז איך אתה אומר פתאום, עלו למצרים? להפך, ירדו למצרים. אז יש יהודי אחד בשם רבי נתן גשטטנר, אומר רבי נתן גשטטנר בשם החתם סופר, זאת אומרת, לפי איך שמסביר החתם סופר. החתם סופר בקידוש שואל, מה הכוונה ארץ ישראל גבוה מכל העולם? זה גבוה? כדור. אין דבר כזה גבוה ונמוך. אלא, כשאתה מסתכל גבוה, זה הכוונה מבחינה רוחנית. דבר שהעוצמה שלו יותר גדולה מבחינה רוחנית, זה גבוה מכל העולם. דבר שאפשר להגיע למעלה יותר גדולה, אז כמובן מקום של מעלה, מקום של השעת השכינה, כי מציון תצא תורה דבר ראשים בירושלים, זה ארץ ישראל גבוהה מכל העולמות. אז אם כך, איך אנחנו נגיע את הגמרא במסכת ברכות דף כ"ד עמוד ב', הגמרא אומרת שם, העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה. דבר ראשון כתוב, העולה מבבל לארץ ישראל. זאת אומרת, העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה. מבבל לארץ ישראל. מה המיוחד שם? אלא בבבל היו תלמידי חכמים. ובבל זה בבחינת ארץ ישראל. כשהיו תלמידי חכמים כמובן. לא כשהיה סדאם חוסיין. אז לכן רבותיי. כתוב בפרשה של הכללות, ולא תקיע ארץ אתכם. מה זה ולא תקיע ארץ אתכם? זאת אומרת שבעצם אתה נמצא בארץ ישראל, אתה קיים מצווה כל רגע. אז מה זה ולא תקיע ארץ אתכם? משהו מכאן שהמעלה של ארץ ישראל, זה אם בן אדם מגיע לארץ ישראל ולוקח את התכונות הרוחניות של ארץ ישראל. לוקח את העוצמה שיש בארץ ישראל. אבל אם בן אדם רוצה להיות כמו בהמה בארץ ישראל, עדיף תגור בחוץ לארץ. בשביל מה אתה רוצה? אתה רוצה לתת לפרה, סלון, נקי, הכל בשביל מה? עם מלך ולכלוכה בתינוק, ושים אותה ברפת. עם עשה ועם כל הלכים שנמצא על האדמה. אז בן אדם שמגיע לארץ ישראל ועוסק בתורה, המעלה שלו פי כמה וכמה יותר גדולה. כמו שהגמרא אומרת שבני ארץ ישראל, בני בבל, אם היו מגיעים לארץ ישראל, היו תמיד חכמים יותר גדולים. למה? בני ארץ ישראל היה להם אוויר עד ארץ ישראל מחכימה, אבל בני בבל היו עוסקים יותר בתורה, יותר עוצמתיים. אומר, אם אנחנו היינו מגיעים לארץ ישראל, היינו פי כמה יותר ממכם. אז בעצם ארץ ישראל יש לזה תכונות, אבל תכונות מעולות, אבל ברגע שאנשים עוזבים, ברגע שיש מרכז התורה בבבל, אז זה כמו ארץ ישראל. לא לקחת בן אדם שצריך להגיע מארץ ישראל לבבל, זה מבחינת עלייה. מבבל ארץ ישראל זה מבחינת ירידה. ולפי זה, שים לב. אלו שבו בני ישראל הבאים מצרימה, למה עלו למצרים? את יעקב ישו בתו בר. מכיוון שיעקב היה במצרים, הגיע למצרים, אז בארץ ישראל לא נשאר אף דמות רוחנית שיכולה להנהיג אותה. אז כבר להגיע למצרים זה עלייה. אתה נמצא במקום ששם נמצא יעקב אבינו. נמצא שיעקב אבינו זה מרכז החינוך. עם ישראל תמיד צריך להיות במרכז חינוכי. ולכן, כשיעקב אבינו עזב את ארץ ישראל לרדת למצרים, אז באופן אוטומטי למצרים אנחנו מתחילים לעלות. יש שכן של הרב שטיימן, זכרונו לברכה, שהוא גר קומה מעליו. אז פעם באו להתייעץ, קראו לו הרב ישראל זון, אני חושב. אז באו להתייעץ אותו על איזה משהו. משהו רציני בדיני נפשות, בדיני חינוך. והוא לא ידע מה לומר. אז הוא אמר, בואו נעלה לרב שטיימן. זכרונו לברכה שנפטר לפני שבועיים. מה פשוט? נעלה לרב שטיימן. נורד עוד קומה! לא, לא, לא. לרב שטיימן אנחנו עולים. לא יורדים את זה לרב שטיימן. עכשיו, מה זה העלייה הזאת? שימו לב. בני ישראל הגיעו למצרים. העוצמה שלהם התבטאה. כתוב, הבעל הטורים אומר, שמות בני ישראל הבאים, ראשי תבות 70. הם הגיעו לשבי, ואפילו אחרי נשארו בשמות שלהם, בשמות של בני ישראל. כשבן אדם נמצא במקום רגוע, בן אדם נמצא במקום שהוא אין לו הרבה ניסיונות, העוצמה שלו לא מתבטאת. כשיורד לשבעה, פתאום אנחנו לשבייה, אז בשבי כבר לא קוראים לו, אז הוא לא משנה את השם שלו. ויותר מזה, אומר בעל הטורים, ישראל הבאים, ראשי תיבות וספי תיבות, יוד ישראל ולמד, הבאים ה' ומ', ביחד זה אותיות מילה. ועכשיו, יש לנו יותר מזה, את יעקב איש סופי תיבות, שבת. שבת, מילה, ושהם היו, התנהגו את זה משום שהם יהודים, זה הסיבה שהם נגאלו. יש יהודי אחד שנקרא הרב אליהו דיסקין. אומר הרב אליהו דיסקין,
רעדות שנולד בן, מתי קוראים לו את השם? בברית. כשנולדת בת, מתי קוראים לה את השם? בשבת. אני לא יודע, אני שלחתי, דאגתי שמוישי יעלה לתורה ביום חמישי, אבל כשנולד לו בת. אבל בת אצל האשכנזים בדרך כלל, הם עושים את זה בשבת. אז הוא אומר, הנה, זה רמוז, ואלה שמות בני ישראל. ואלה שמות בני ישראל, אז אנחנו אמרנו, ישראל הבאים, זה ראשי תיבות וספרות תיבות מילה. את יעקב, יעקב זה הבנות, למה? כתוב כי כה תאמר לבית יעקב, לבית יעקב, ותגיד לבני ישראל. תאמר לבית יעקב דברים חלשים. לבנות צריך להגיד דברים חלשים. ותגיד לדברים בני ישראל, קשים כגידים. אז לבית יעקב, מה ש... את יעקב? אז את יעקב, איש הזה שבת? הבנות קוראים להם בשם שבת. ככה זה יצא לנו בדבר הזה. אגב, זה רמוז בישעיהו, פרק נ"ה פסוק ו', כתוב כי כה אמר השם לסריסים אשר ישמרו את שבתותיי, זה שבת, ומחזיקים בבריתי, טוב מבנים ומבנות שם עולם, אז ניתן להם את השם. מתי? בנים רק שייך ברית, אז שם של בנים זה בשבתותיי. ואצל הבנות כתוב את שבתותיי, שבתותיי לשמור על השבת, אז בעצם בשבת קוראים את השם של הבת. הרב עובדיה זכרונו לברכה אומר על הפסוק וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. מה זה במאוד מאוד? תגיד מאוד מאוד. אלא אמר הרב עובדיה זכרונו לברכה, עם ישראל הגיעו למצרים, התחיל לעשות ביזנס. כמו כל יהודים מגיעים למקום, עושים עסקים, מתחילים להעשר. ולכן, ובני ישראל וירבו ויעצמו במאוד. מה זה במאוד? בכסף. כמו שהגמרא אומרת מסכת ברכות, בכל מאודיך הכוונה בכל ממונך. אז במאוד הכוונה בממון, מאוד, היה להם הרבה כסף. ולכן מיד מה כתוב? וישימו עליו שרי מיסים. התחילו לקחת מהם מיסים. למה התחילו לקחת מהם מיסים? לקחו להם מיסים וישר רצו לקחת מהם את הכסף. ולפי זה מובן מה קרה שעשר מכות היה כנגד המיסים שלקחו להם. למה? מכת דם על ההתחלה, בני ישראל התחילו להתעשר. מצרי היה בא לשתות איזה כוס מים, יצא לו דם. הוא קורא לעובד שלו, משה קו, בוא אלו משה. תמזוג לי כוס מים, עוזג לו, והוא רואה שהעבד שלו שותה מים. אמר, אין בעיה, תמזוג לי כוס מים. מזג לו כוס מים, לוקח את זה, נהיה דם. אמר לו, שותה מהכוס, שותה מים. הוא מנסה לשתות, נשתה דם. אמר, אתה יודע מה, אני אקח כוס, נשים קש פה, קש פה. אתה תשתה מפה, אני אשתה מפה. היהודי שותה דם, מים, והגוי שותה דם. אמרו ליהודי, נו, מה, תן משהו. אמרו, תשמע, יש היום מחירון, בקבוק מים של חצי ליטר, עולה $150. לא $150. אתה יודע מה, הוא, אשתו, 10 ילדים, יש לו כמה נשים. יותר מזה, מה עם הבהמות, הפרות? מצטער, זה מחיר מחירון היום בשוק. אמר, תעזור, הולך ליהודי אחר, תמכור לי מים. אמר, לא, $200. מה $200? הוא אומר, כבר אני אלך ליהודי שלי, הולך ליהודי שלו. הוא אומר לו, סליחה, המחיר כבר עלה ל-250. והיהודי, אם הוא לא היה מרוויח טוב, לא היה המים, הדם נהפך למים. היה נשאר בגדר דם. בעצם, כשבני ישראל הם עשו כסף טוב בעשרת המקום. ולכן, אז עכשיו, הם בהתחלה התעשרו, שמו עליהם שרי מיסים, אומר לך, אומר לי, אחר כך היו צריכים עוד הפעם, כדי להתעשר, ודרך העשר מכות, הם התעשרו. מסביר רבי ינקל גלינסקי, הוא אומר ככה, שכאמור, כל הבן הילוד, היהורה תשליחו, וכל הבת תחיו. אז למה? הצטוגנים של פרו אמרו לפרו, תראה, הסתכלו על הכוכבים, וראו ש... מושיעם של זה, של אלה, הלכה על המים. אז אמרו, אז אם כן, כנראה, יש לו חולשה של מים, בוא נדבר אותו למים. הוא לא ידע שהלכה זה הכוונה, המים שהלכה זה הכוונה מי מריבה. מי מריבה שעדיין הוא שבמקום לדבר על הסלע, אז הוא יקע על סלע, ואז הוא נהנש לא להיכנס לארץ ישראל. אז מה שקרה, זה החליטו לזרוק את כולם למים. בסדר. אז זה נאמר לגבי כל הבן הילוד, היום אתה שליחו. למה אתה אומר כל הבת החיים? אם אני אומר לך, תהרוג את כל הבנים, סימן שאתה לא תשאיר בחיים. למה אתה אומר? באופן אוטומטי,
כל הבת החיים. אז אומר הבן כן לגלינסקי, אצל האשכנזים, אתה יודע, על כל בת נותנים דירה. את כל בן מקבל דירה. אז הוא אומר, תראה מה זה. הם, מה שהם רצו לעשות לעם ישראל, מה הם עשו? הם אמרו להם, חבר'ה, נשאיר לכם רק את הבנות, נראה אותך איך אתה מחתן אותם. כל אחד אתה צריך לתת לו דירה. וזה לפי זה מובן, למה ליתרו היה שבע שמות? כתוב ביתרו היה שבע שמות, יתר, יתרו, קינן, ראוול, מה שבע שמות? שים לב כמה בנות היו לו, שבע בנות גם. הוא היה מחתן בת אחת, פושט את הרגל, משנה את השם שלו, הוא מתחיל לעשות חדש, אין מה לעשות. ככה היה לו שבע שמות. אגב, זה מובן גם כן, רואים את זה ככה, את ההבדל, בבית יוסף ובטור. הטור אומר, באבן העזר, סימן א' כתוב, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא דירה. והבית יוסף אומר על זה, אין יודע טעמו, לא יודע מה אתה. לפי מה שאימנו מצוין. אצל הטור היה אשכנזי, אמנם הוא גדל באשכנז והוא ברח לספרד. היה אשכנזי. אומר, שמה, מי ששרוי בלא אישה, אין לו דירה. אומר הטור, לא יודע מה הוא רוצה לו בכלל, כי אצל הספרדים זה 50-50 הכל, זה בסדר גמור. אבל שימו לב, מה זה ההצטגנונים? ההצטגנונים לא כל כך מבינים את כל מה שהם רואים. הגמרא בשבת דף קנ"ו עמוד א' אומרת שעם ישראל נמצאים, אין מזל לישראל. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מאברהם אבינו, שאברהם אבינו בברית בין הבתרים אמר, והנה בן ביתי יורש אותי, תשמע, אין לו ילדים, הוא רוצה שיהיה לו ילדים. אומר לו הקדוש ברוך הוא צא החוצה. מה זה צא? מסביר הזה המדרש, צא מההצטגנונים שלך. נכון? אברהם אבינו נגזר עליו שלא יהיה לו בנים, ילדים, אתה נקרא לך אברהם, עכשיו יהיה לך ילדים, שרה לא יהיה לילדים, שרה כן יהיה לילדים, בסדר, כל המשחקים האלה. אבל זה נגזר על הבן אדם, לא? תדע לך דבר אחד, מסביר הזה רש"י, ישראל אמנם אין מזל לישראל. מה הכוונה? ישראל הם בעצם מעל המזל. לא הכוונה שהמזל לא פוגע בהם, המזל פוגע בהם. רק מה? על ידי תפילה הרבה, המזל שלהם יכול להשתנות. אז לכן, כשהצטגנונים מסתכלים על יהודי, ורואים את האורוסקופ שלו, ורואים את העתיד, אתה יודע מה, אפילו אם הם מדברים באמת, הם מבינים מה שהם רואים. אבל זה לא בהכרח. כי אצל יהודי, המעשים שלו יכולים לשנות גם כן, גם כן את המזל שלו. יש את הגמרא מספרת, בשבת גם כן, ששמואל ואבלט, אבלט היה גוי, היה מחשף, היו הולכים בדרך. טוב, פתאום ראו קבוצה של פועלים, הולכים לעבודה. אבלט אומר לשמואל, אתה רואה את הפועל ההוא שם? הפועל הזה לא יחזור בחיים. שמואל אומר, אם הוא יהודי, הוא יכול לחזור בחיים. אבלט אומר, שמע, אני בדקתי בכוכבים, אני ראיתי, הפועל הזה לא חוזר בחיים. אומר שמואל, אני אומר לכם, יהודי, הוא יוכל. הוא יוכל לחזור בחיים. טוב! אומר שמואל, אבלט, אנחנו עכשיו נשב, נעשה קמפינג, נעשה על האש, נאכל, נשתה, ננוח, נדבר קצת. הם ילכו לעבודה, כשיחזרו, אנחנו נראה. אנחנו נראה אם הם יחזרו בחיים או לא יחזרו בחיים. חזרו? באמת! חזר בחיים הבן אדם הזה. אבלט ניגש אליו, אמר לו, תביא לי בבקשה, הם היו חותכים עצים, תביא לי את החבילות של העצים שנמצאים עליך, פותח את העצים, מה הוא רואה? נחש חתוך באמצע. אמר לו, תשמע, אתה רואה את הנחש הזה? זה היה צריך להקיש אותך. אמר לו, שמואל, כלום מעשה בא לי אתך. תספר לי, מה עשית היום? אז הוא אומר, כבוד הרב, יש לנו ששואל אותי, אז אני אענה לך. כל יום ויום, מה אנחנו עושים? כל אחד מביא לחם מהבית, אוכל מהבית, ואנחנו אוספים את כל האוכל מכולם, ואז מחלקים, כדי שכולם יהיו שווה בשווה. וכל אחד צריך לתת משהו. יום אחד אני רואה, היום אני ראיתי שבן אדם הגיע, ולא היה לו אוכל. אמרתי, יבוא לאסוף מכולם את האוכל, יבוא לאסוף ממנו, יתבייש. אמרתי, היום התור שלי לאסוף את האוכל. התחלתי לעשות מכולם, הגעתי אליו, אמרתי, יופי, מצוין, התחלתי גם לעשות ממנו. ואז חילקתי לכולם את האוכל, וגם הוא קיבל את האוכל, כדי שלא יתבייש. אמר לו, שמואל, לכן אתה ניצלת. צדקה, תציל ממוות. הגמרא מספרת על רבי עקיבא, שאמרו, החוזים בכוכבים אמרו, הבת שלך, ביום החתונה שלה, תמות. רבי עקיבא היה מפחד כל הכל, כל הזמן פחד. הגיע יום החתונה של הבת של רבי עקיבא, אוקיי. וכמובן זה לא כמו היקן שיש לך, אתה מסביר 400 מנות והכל, מבשלים לכל אחד מנה שלו. אתה
אתה יודע שאצל החתונות הירושלמיות, מה הם היו עושים? הם היו מחלקים לקח, למה זה לקח? עוגות כאלה עגולות, ואומרים, קיבלת, נותנים לך. אם לא, אם קיבלת, אז לא נותנים לך. לא קיבלת, אתה מקבל אחד. אם קיבלת כבר, אתה לא מקבל שתיים. זה היה, בחתונה זה היה אוכל. והיו מתחתנים, שוכרים את כולם הביתה. אם אתה רוצה לעשות חתונה ככה לכמה וכמה אנשים, שיהיה חתונה גדולה, עושים את זה ביום שישי, בסעודת ליל שבת, כדי שאם שבת את זה, כמה סעודות? היום שבע של דברים. אז הבת של רבי עקיבא הייתה צריכה להתחתן, וסידרו לכל אחד מנה, כמובן היה לה מנה משובחת, והגיע עני נעמד על הפתח. נעמד על הפתח העני, חיכה שמישהו יתייחס אליו. הבת של רבי עקיבא ראתה שכולם שמחים, כולם אוכלים, אבל לא ראתה אף אחד שמתייחס. ניגשה אליו, לקחה את המנה שלה, נתנה לו. אוקיי, הגיע הערב, נכנסה לחדר שלה, הוציאה את הסיכה, שמה את זה בין החריצים בקיר שם, אתה יודע, האבנים בקיר, חריץ בקיר, דחפה את זה בין החריצים בקיר. למחרת בבוקר, רבי עקיבא דופק בדלת, נו ביתי, מה קורה? הוא אומר, רק רגע אבא, אני אסדר את השיער שלי. מוציאה את הסיכה שמהקיר, מה היא רואה? על הסיכה שהיא דחפה את זה פנימה, היה שם הנחש, הכניסה לו את זה, הרגה אותו. זה היה הנחש שצריך להרוג אותה. וזה מה שכתוב, רפאנו השם ונרפא, כוח התפילה רבותיי. רפאנו השם ונרפא, הכוונה אף על פי שנגזר עלינו, אנחנו תמיד יכולים לבטל את הגזרה הזאת. אגב, אני רוצה רק כדי לספר מה ההצטוגלונים האלה, כמה שהם לא מבינים הרבה בדברים האלה, יש סיפור מפורסם על הרמב״ם. הרמב״ם יום אחד הגיע, שהגיע למצרים, הוא רצה לפגוש את המלך. לא נתנו לו, לא הכירו אותו אז. אני חושב שהוא רצה אז להיות הרופא שלו, לא, לא, לא זוכר מה היה הסיפור שלו. רצה לפגוש את המלך. הגיע מנהון להון, ניסה לעבור דרך השומרים, להגיד דברי חוכמה, שום דבר לא מתייחסים, אף אחד לא הולך לראות את המלך. טוב, מה הוא החליט? ראה איזה קאדי עובר שם, איזה קאדי, התחיל לצעוק עליו, אתה כופר, אתה מנוול, אתה... התחיל לצעוק עליו, הקאדי התעצבן, אמר, תפסו אותו! הרמב״ם ברח נעלם, הגיע לאיזה בית של איזה אישה אחת, ביקש ממנה לשבת במרתף קצת בבית, וביקש ככה, תביא לי גיגית של נחושת, תמלי את זה מים ושימי אבן במרכז הגיגית. והוא מתיישב במרכז הגיגית, על האבן, מסביבו מים, מסביבו יש גיגית נחושת. טוב, מחפשים, מחפשים, וכמובן המלך, גם רוצה שיתפסו את הבן אדם הזה שזלזל בקומר שלו, בקדי שלו. שואל את העובדים שלו, נו, מה קורה? אתה יודע מה? לא מצליחים להשיג אותו. טוב, בוא נבין את החוזים בכוכבים. הסתכלו החוזים בכוכבים, רואה, תשמעו, יש משהו מוזר, אנחנו לא מבינים מה אנחנו רואים פה. מה אתה רואה? הוא יושב באי, מסביבו מים, ומסביב למים חומה של נחושת. המלך קלה, זה בן אדם פיקח, הוא הצליח לעבוד על כולם. למה הצטוגלים רואים את מה שהם רואים? ואז הוא הוציא קול שאומר לו, אותו בן אדם שצעק על הקאדי, אני נשבע לו, לא פוגע בו, לא פוגע בו לרע. שיצא, ואז הרמב״ם יצא, אני חושב שאז הוא הגיע למצרים, הוא רצה פרנסה, אז הוא היה צריך לפגוש את המלך כדי להתפרנס. רבותיי, תפילה זה דבר שמשנה מזל. ובעצם זה מה שאנחנו רואים שאצל פרעו ויזעקו בני ישראל אל השם. מתי כשמת פרעו מלך מצרים? בדרך כלל מה שהם משתדלים לעשות זה כדי שלא נתפלל, שלא יהיה לנו זכות של התפילה. וזה מה שראינו אצל דוד המלך. דוד המלך הגיע למחנה של שאול וראו את גוליית הפלישתי, היה איש הביניים, היה יצא כל יום, בוקר וערב כדי לקלל אותם. לחרף ולגדף מערכות ישראל. מה, למה דבוף גם בוקר בערב? אומרת הגמרא שרוצה לבטל אותם מקריאת שמע של שחרית לקריאת שמע של בין ארבעים. רבותיי, הערת ביניים קטנה, להקפיד על התפילה, שזו עוצמה לא נורמלית. ואני לא אומר דווקא את התפילה, כמובן התפילה שחזר לתקנו, אבל סתם, כפונים לקדוש ברוך הוא, כמה זה עוזר. מזל של הבן אדם יכול להשתפר את הבריאות הטובה, החיים של הבן אדם יכולים להתעלות, תפתוח את הערוץ הישיר בינך לבין הקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יענה,
וימר לצהרותינו די, יש כנס בעזרת השם, להגדיל תורה ולהדירה, לראות את משיח צמקנו במהרה בימינו, אמן.